יאיר, ידיים פועל. ידיים של נוער נפתחו. יד באחד האגרופים, יד ימין הייתה פה. הוא רוצה אותם פתוחות, ממש ימין. ולא איקוס קלאסי. הוא רוצה אותם פה, למה? כן. זה הנחתה איתו, כן. לא הספקת? לא הספקת. אני גם לא מספיק באחרון, אתה עושה לי טוב ואני מתרחק ממך. תגיד לי מה אנחנו עושים מהר? מהר? עוד יותר אני לא אצליח להגיד. אני לא מצליח להגיע באחרון, גם אני לא מצליח להגיע אליו באחרון. אני אעשה לך קרוב. רגע, סט הבא. קרוב? לא הבנתי דבר. רגע, שנייה. נכנס לאמצע וחודר. שים לב מה קרה פה בהילוך איתי. לאמצע כולם. בדיוק. יאיר עושה לי. לא, האחרון לא מעיף אותי אחורה כבר. מה, גם הכפות ידיים שלך גדולות, כן? זה לא... זה? עכשיו פשוט מה שאני עושה זה, אני פשוט ממשיך ככה. לא יודע, הפסקתי? להמשיך את הסטים כל הזמן. הוא מפסיק. הבנתי. לא, תשחרר אותו. לא, עד שאתה מפסיק. אחרי זה הכאב בוא מתחיל. וואי, לא, הכאבה כבר עולה. וואי. תראה אותו, מה זה? איך זה? אז היה 3, אוקיי? עכשיו תסתכל מה קורה. זה ממש תאונה אחת. 2, 3, 4. אתה מתפעל לו בדברים האלה, נותן 300%. בטעות. בטעות. זורק? זורק? זורק את הגוף? לא, תוריד את הגוף. זה חזק. זה חזק. שמאל מתחיל. וואי. נכנס לכבד, כן, כל הערים, אפילו לא... הוא רק מניח אותה. לא, זה לא חוכמה, הוא רק מניח אותה. הטכניקה הזאת, הוא מניח את הרגל. זרוק אותה. זרוק. וואי. יש
זה לא רחמים, יאיר. זה לא מרחם עליו. כל אחד מרגיש. כל אחד מלא. כל אחד מרגיש מה הוא יכול לקבל. מספיק לך שאתה רוצה אותו. אני אספוג אחד יותר זהו. אוקיי. למרות שהוא רק מניח אותה. אוקיי. בוא נתחיל למטה. 1, 2, 3, 4. תשאיר אותם שם. לא, למטה? למטה? 3. בסדר, לא? עצמה. אם אני לא יודע, יכול לתת לו פשוט. כל הכוח. כל הכוח. כל הכוח. עוד שיר. נכון, יש רגע דבי. הוא עצר את זה ברור. שחרר אותה. לתת כאילו זה סבבה? כן, זרוק אותה. לא, כאילו. תתחיל לזרוק את המוטה. כן, זרוק. לא. כאילו, לא. אפשר לראות את זה. אני לא עושה, אני לא עושה חזק. תגיד, זורק אותה. לא עושה. זורק את זה. לעצור את זה במהירות זה קשה. כן, כן, זה המכה. זה המכה. זה הלוגי. בדיוק. רק מה חסר לך? לא רואה את הכדור. מה קרה? אתה הצלחת את האוצר. מה אתה? רק רגל שמאל. לא, אפשר לספוג את זה, שריפה מטורפת. אני לא מזיז. זה נראה שלא מזיז לו כלום. לא, כן, היציבות שלו כן. יציב ברזל. אני אגיד להיות מוגלת מאתמול. אבל אני כמה בעיתות. כן? תוריד את הגוף. תוריד את הגוף. כן. זרוק אותה. תוריד את הגוף. יש לך יותר חזק. יש לך יותר חזק. תוריד לי שמאל חזק. לא, כאילו מה? לא עשית רגע בהילוך. תסתכל. תסתכל. אני נותן לו עוד חזק. לא נתתי. לא נתתי. לא הייתי מוכן. חשבתי שאתה יותר חלש. אני לא הקשבתי. עצרתי אותה. עצרתי אותה, תגיד. לא הקשבתי את הרגל. וואי וואי.